בתחילת חודש אייר האחרון נפטר הגאון הגדול הרב יעקב יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, לאחר איסורים קשים. אביו, מרן הגאון הגדול, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, נפרד מבנו רבי יעקב שבוע ימים בטרם נפטר הרב יעקב יוסף. הפרידה הזו הייתה קשה, רוויה בבכי. אנחנו לראשונה מראים עכשיו את הרגעים המרטיטים הללו של פרידה מאב לבנו. הנה הקטע שמביא שי כהן. ישמריך, ילדויך לבניך, ועונק, סלח לבניך, ישים לך שלום, את שבדה יברך אותך, יברך רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, אין לפנינו, אין לפנינו, ותבנו למעלה, יזכי נפשיך ללמוד לבן שלו לעשות, ותבנו למעלה, יזכי ילדוי למך כל חול. בכל סעבראי לא יזכי מבא, ותנה בכל סנואיך, כי אני ידווי רפאיך, עבדים שדווי אלוהיכם, לך לעפך בית ומך, ואסיר בתי מחנה מקרבך, בורי עונם תנשע לך רבה שלמה, ולא טובה נורא מעניין, קדוש ברוך הוא יחזק אותך, יאמץ אותך, תן לך כוח ובריאות, ללמוד ללמד לשאול ולעשות זכות הרבים, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תאחד, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. רפואתי לשריך ושכחוי לעצמותיך. תהיה בריא ונעמי רצון. אין תפילה שאני לא מזכיר אותך, תמיד אני מזכיר אותך. שמרחם, שתבח שמו, רחם עלינו, רפואה סלם, שלך רפואה שלמה. איזה חיותיך למדת ברבים, כל ימיך אתה רצה זכות הרבים, יעמוד לך לצמותך יהיה רצון, לך רפואה שלמה, נשמע עליך בשורות טובות, נשמע לך המון, אמן ואמן. נשאר ורפאנו, רפאיני אדוני מן הרפאים, ושעיני ובשיעה כתרתיית, אמן ואמן. הולך לבית כנסת? אני מצליח, כל יום? כמעט כל יום. שחרית, מחר וערבית? הייתי היום בבוקר, היה איתנו גם הרב עמר. נותן שיעור? משתדל, בעזרת מתי? השיעור היום, כמה ימים? שלישי אני מתחיל ב8:30. 8:30 בלילה יש לי את השיעור. ובין הזמנים אין כוללים. השם ייתן לך כוח ובריאות. ונשמח בך יהיה רצון. יאריך ימים ושנים, הולך ימים בימינה בשמאלה עושר בכבוד. אמן. נשמע עליך בשורות טובות. השתבח שמו, הכל בידו יתברך, חיים שאל בחלדות לו, אורך חיים ונבחת, אמן ואמן. חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תאחד, כעמך אדוני אלוהיך, בכל אשר תלך, תהיה בריא ולעם, לעד לעולם, אמן ואמן. בורא ניב שפתיים, שלום שלום, לרחוק ולקרוב, אמר אדוני ולפתיו, רפואה שלמה, אמן ואמן. תברך הפה העליון, ותן לך כבביך, וכל עצתך ימדד, אמן ואמן.